אהבה ענקית, כתבה ריקי זקן. כשאימא אומרת שהיא אוהבת, אני גובע בשני סנטימטר. זה גם מה שקורה כשאבא אומר שהוא אוהב, אני גובע בעוד שני סנטימטר. יום יבוא ונהיה ענקי אהבה, ונבנה לנו בית של ענקים, שנוכל לאהוב בו עוד ולגברה עד לשחקים. הבית שלי, כתבה ריקי זקן. תראו את הבית שלי, איזה נעים, כל הזמן שרים שירים. תראו את הבית שלי, איזה שמח, בכל יום מגיע אורח. תראו אותי בסוף כל יום, תמיד רוצה לחזור לביתי. תראו אותי בסוף כל יום, תמיד רוצה לנוח בביתי. תראו את הבית שלי, איזה נעים, בקיץ קריר, בחורף חמים. בואו לבקר באחד הימים. אח שלי, כתבה ריקי זקן. אח שלי הוא אח שלי, האח המיוחד שלי. אין כמותו ולא יהיה, אח שלי הוא אח שכזה. יש לו לב גדול ורחב, פיו מלא באוצרותיו, אוצר מילים לו רב מרב. אח שלי הוא אח שלי, האח המיוחד שלי. אח מבריק, אח מצחיק, מותח שריר, שר לי שיר. שיר על הר הוא שר, אם צריך אחי אמר, נזיז גם את ההר. העיקר שנראה את הדרך ישר. אח שלי הוא אח שלי המוכשר. יש לו ידיים מחובקות וראש חושב, אח שלי רחוק ומתקרב. אח שלי הוא אח שלי, האח המיוחד שאני אוהב. אחותי, כתבה ריקי זקן. יש לי אחות כזו מיוחדת, עם ריסים ארוכים ושתי גומות חן.
אני קורא לה מתוקונת. כל היום אני נותן לה נשיקונת. נשיקונת קטנה, נשיקונת עדינה, לאחותי הקטנה. יש לי אחות מיוחדת במינה. היא מחייכת אליי ואני מתרגש. כל היום אני אומר לה שאני אוהב אותה מכל הלב. אני קורא לה מתוקונת. כל היום אני נותן לה נשיקונת. נשיקונת קטנה, נשיקונת עדינה, לאחותי הקטנה. כל היום אני נותן לה חיבוקון. אחותי הקטנה אוהב אותה המון. אחים, כתבה ריקי זקן. חצי מכל האושר שלי הוא אתה, אח שלי. ואני תמיד חושב עליך מחשבות עגולות. אצלי אתה מלך האחים. תמיד מלא בחיוכים. ואני אוהב לחגוג איתך. יום אחים שמח. כי לנצח אנחנו משפחה. חצי מהאושר שלי הוא אתה אח. אל תשכח. שיר לאימא, כתבה ריקי זקן. עם ניסים בעולם יש אימי היקרה, מעטים את הרבים מנצחים בגבורה. כוכבים כך יודעים מן הסתם שזהו לילה, והשמש בבוקר עולה לה. עם אותות יש ומופתים עם היא היקרה, וניסים כאן קוראים יום יום בלי מילים. ניסים מתרחשים, אור עולה ממרחקים, את החושך שוכחים. ואיך את החושך מגרשים? יש ניסים בעולם, אומרת אמי. עם ניסים בעולם
יש, אמי היקרה, אז יצרינה את הזמן שלא יחלוף במהרה. אבא שלי, כתבה ויקי זקן. אבא שלי יודע לחבק חיבוק גדול וקולע. אבא שלי יודע לתת נשיקה במקום שכואב, בדיוק שהוא אוהב. אבא שלי יודע להקשיב, הוא מבין אותי יותר מכולם. אין כמו אבא שלי בכל העולם. אבא שלי גדול וחזק, יודע לנצח כל ברק. אבא שלי חכם, מחכה שיחלוף הרעם. מביט בי במבטו המושלם, כאילו רק שנינו בעולם. הוא שלי ואני שלו לעולם. ביום זורח אני כותפת לו פרח, הוא רוצה להביא לי את הירח. ואני רק רוצה אותו קרוב ושמח. אבא שלי, האבא הטוב בשבילי. תודה לאבא ואימא. כתבה ויקי זקן. אבא ואימא, רציתי לומר לכם תודה. אתם הורים מתוקים, אתם הורים מצחיקים. את דרך האהבה בי נוטעים. ולי אומרים, אתה נבון, אתה תלמיד חכם, ואתם, האבא ואימא, הטובים בעולם. אבא ואימא שלי, החכמים. תודה שאתם כאן, ולי מותר, ולי אפשר, אתכם לשאול כל שאלה. שאני יכול. אבא ואימא שלי המקשיבים, אם קל לי, אם כואב לי, הם יודעים. מסבירים את מה שלא הבנתי. אבא ואימא, רציתי לומר לכם תודה על הבנה מושלמת לליבי. תודה שאתם סומכים עליי ומרשים לי לבחור. תודה שתמיד אתם מדליקים לי את האור. מזכירים שאני ילד, גם שאני חושב שאני כבר גדול, שאני חשבני שיודע הכל. הוריי האהובים, אבא ואימא שלי, היקרים.